טוב, אז זה חשוב מאוד שהאדם, לדעת שהאדם גם כשהוא מתחיל, אז בעצם יש, הייתה התחלה של בחירה, אם לא, איך הוא יתקרב בכלל? אך כל זה אי אפשר להבין כלל. זהו השם אלוהינו בכל הארץ משפטיו, דהיינו שבוודאי צדיק השם וישר משפטיו ולא עבלתה בו. בוודאי לא על חינם בחר בנו בכלל ובפרט, רק שאי אפשר להבין זאת. כלומר, אם אתה שואל את השאלה למה הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, אז התשובה היא, אי אפשר להבין את זה. בהבנה שכלית, אנושית, אין לזה תשובה. וחוץ מזה, איך זה שאחרי שהוא בחר את העם הזה, הוא בחר בי להיות חלק מהעם הזה? בין מיליארדים של בני אדם, למה אני חלק מהעם ישראל? גם בזה יש עוד מעלה, כן? זה שהוא בחר בעם ישראל, ניחא. אבל למה אותי הוא בחר בתוך עם ישראל? למה יש שאלות? מה? למה השאלה? יפה, כי יש אנשים ששואלים. יש אנשים ששואלים, הם רוצים להבין, כי הם חושבים שבעצם הבניין השכלי יכול לתת להם תשובות, וכל עוד והבניין השכלי לא נתן להם תשובות, יש להם בעיה להתקדם. אז הם מחפשים. כמו שאל אותי ילד, כן, ילדה, מי, איך השם נולד? כן, אז אמרתי לה, הוא לא נולד. הוא תמיד היה, אני לא מבינה, איך, מה, כל דבר נולד. מה זה ההתחלה? אז מה הוא היה לפני? אז היא אומרת לי, מה, היה משהו לפני? היה שמיים? גם שמיים לא היה, כלום. אז איך, מה הוא היה לבד, איפה? אתה מבין? כל מיני שאלות שהן בתחום השכל האנושי, כי איפה זה כבר מקום, ולפני זה כבר זמן. כל דברים שהן באנושיות, אצל הקדוש ברוך הוא אין מקום, אין זמן, אין את כל השאלות האלה, וקשה. לשכל רגיל, אני מודה בזה, כן? להבין את זה. זאת העבודה שלך בעצם. אז זאת אמונה. זאת אמונה. אני ודאי בדבר הזה, למרות שאני לא מבין. השאלה הזאת גם באה למשל ברובד אחר. כן. למשל כשיש לי גוי ויהודי, אתה אומר, אתה בן אדם, בן אדם, מה אתה רוצה? נכון. מה? נכון. אתה יודע. הנה, ישראל כהן. זה לא תת אדם, נכון? למה, מה ההבדל? מה ההיררכיה הזאת? איך זה עובד? טוב, פה אנחנו מדברים על נבראים, אבל אצל הבורא בעצמו. על מי אתה מדבר בכלל? הדיבור שלנו כבר מגביל אותנו ואנחנו כבר מתחילים לעשות טעויות. וזהו, זכרו לעולם בריתו דבר ציווה לאלף דור. דהיינו שצריכים לזכור בריתו. זכרו לעולם בריתו, דהיינו התורה, התורה זה הברית, בכל דור ודור. כלומר, אתה צריך לזכור את התורה בכל דור ודור. שזה אומר שכל הדורות לא צריכים לשכוח את התורה. זה אומר. לקבל את התורה כל הזמן. מה זאת אומרת? לחדש אותה. מה, איך אתה מחדש את התורה? לחיות את מה? את מה? את הדור שלך. זה החידוש. כלומר, זכרו לעולם בריתו דבר ציווה לאלף דור. כלומר, המילה דור כאן היא חשובה, כי אם זה היה רק לזכור את התורה, מספיק לומר, זכרו לעולם בריתו. אבל אתה צריך לזכור את התורה ולשלב אותך, את התורה הזאת בדור שלך. כלומר, צריך לזכור בריתו, דהיינו התורה, מתי? בכל דור ודור. לפי הגילוי שבאותו דור. נכון. לפי האנשים של הדור, לפי התכונות של הדור, לפי המנטליות של הדור. רצית להגיד משהו? משהו, וברעיון שלו אמר שבכל דור יש צדיק. נכון. דווקא צדיק הצדיק. את הצדיק של הדור, כן? והלכת אל הכהן אשר יהיו בימים ההם. אשר יהיה בימים ההם. וגם במילים פה זה. נכון. בריתו ודבר. זכרו בריתו. אפשר להגיד שזה היסוד ודבר זה אמרתי. כן. דרך א' צדיקים, למה דבר צדיקים? כן. זה לא משהו סטטי, נכון? זה יכול ממש לנוע בין כל מיני אנשים. נכון. שאם צדיק אחד נופל וקם, אז באותו רגע זה מישהו אחר מקבל את הקטע? כן, תמיד יש 36. זה מין מנגנון כזה שזה באמת יכול, זה מאוד גמיש. זה
יכול, רגע אחד אתה יכול, כן. וביום אחד זה יכול להתחלף, כן. ברגע אחד זה יכול להתחלף. כן, כנראה כן. כנראה שכן. חשבתי מה קורה אם שהרב מרדכי אליהו באמת עזב את העולם. זה מדרגה של כפרת על כפרה על הדור. נכון, אבל מי יבוא במקומו? כי זה אדם. אין אדם הולך, אלא אין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלונימה. זאת אומרת שכשצדיק אחד הולך, תדעי לך בוודאות שיש צדיק שהחליף אותו מיד. באותה רמה. רק שהוא נסתר עכשיו, הוא לא גלוי. אבל אין דבר, העולם לא ריק. אף פעם דבר לא נעלם סתם בלי שיהיה משהו אחר. אין דבר כזה. לא, אלמן ישראל. כן, הוא בא השמש וזרח השמש. כי הדוד שלי כתב השיר חלל גדול, ואז כזה זה אמר לי, לא יכול להיות שיש חלל גדול, אין חלל גדול. יש חלל בהרגשה שלנו. כלומר, כשצדיק עוזב את העיר, פנה זיווה, פנה הדרה, פנה כבודה, אתה רואה שאם הצדיק הלך, הכל ריק כזה. אבל זה בתחושות שלנו. האמת שבעולם אין את הוואקום הזה. יש מיד הקדוש ברוך הוא מכניס צדיק בסגנון אותו רב. לא אלמן ישראל. ואף על פי שעדיין אנו צריכים להצדיק הדור, אף על פי כן פעלנו הרבה על ידי התורה, שעל ידי זה יש לנו כוח לחפש ולבקש אותו ולהתקרב אליו. אז איך אתה מתקרב לצדיק בעצם? על ידי געגועים, על ידי חיפוש. זה באמת התכונה של חודש תמוז. חודש תמוז משדרת היעדר. כן, ההוויה הפוכה. ההוויה הפוכה זאת אומרת כאילו מחבים את האור של ההוויה הרגילה. במקום י' כ' ו' כ', ה' ו' ה' י'. הפוך, ממש. זה מין היעדר. אז איך אתה עובד את השם בהיעדר? מה זה לעבוד את השם בהיעדר? לעבוד אותו דרך מה שנולד כשיש היעדר. מה נולד כשיש היעדר? געגועים. ברגע שיש היעדר, מתעורר געגוע. כשיש געגוע, יש תשוקה. כשיש תשוקה, יש רצון להתחבר שוב. אז זה מעורר אותך במדרגה חדשה. ולכן הקב' הוא גורם לנו בעולם הזה, העדרים, זמנים של ריק, במרכאות ריק, כדי שאתה תשלים את הריק הזה לידי געגועים, לידי רצון ממש להשלים. ואז אתה מבקש, אתה דורש, ואתה מתקרב. אומרים שביקי השם נגיד תמיד, בחודש הזה עדיף לראות את זה לפי שם ההוויה של אותו חודש, או תמיד, תמיד, טוב, תמיד רואים את שם ההוויה י' כ' ו' כ'. רק שההופעה היא מופיעה דרך אותיות הפוכות. כלומר, זה תמיד שם ההוויה. אסור להתבלבל, אני לא עובד חז ושלום את שם ה' ו' ה' י'. תמיד השם שלי מול העיניים, שיביתי השם לנגדי תמיד, השם זה י' כ' ו' כ'. אבל ההופעה שלו, הפילטר של החודש, עושה גורם שהחדר מואר בהוויה הפוכה. ההוויה היא תמיד אותה הוויה, אני השם לא שניתי, י' כ' ו' כ', לא שניתי, אבל כשזה עובר דרך הזכוכית, זה גרם להופעה של הצל של אותו שם הוויה בהווהי. זאת אומרת, אני צריך להבין שההוויה לא השתנתה, אבל מבחינתי הגישה אל אותה הוויה היא עכשיו דרך הווהי, כלומר בהפוך. אז החודש הזה כן השתמש בצירוף הזה? בוודאי. בראייה שלו? בוודאי. זאת הכוונה הראשונה בראש חודש, קודם כל. נכון. אם האריזה אומר לנו שמי שלא מכוון בזה, במקדש ישראל והזמנים בראש חודש, אז יקראיני ועיניו, איך זה מתקיים? זה תיקון חטא המרגלים. נכון. זה תיקון... כל הסיבוב של המרגלים. עוד לא חזרו, אבל כבר הלכו. כלומר, זה חודש שלם של סיבוב, של טרו את הארץ. יש הרבה תיקונים בחודש הזה. תיקון העגל. עניין של רצון. תשוקה, רצון, התעוררות, למשהו שהקדוש ברוך הוא אמר לך שזה טוב, ואתה עם השכל שלך מסכם שזה לא טוב. איך אתה מרגיל? איך המדרגה האנושית אתה מתרגם לגעגוע לשם? במדרגה האנושית געגוע לשם זה פשוט מאוד. מדרגה של
לחזור ולחיות לפי מה שהקדוש ברוך הוא ברא אותי באמת. כלומר, לחזור לאמת שלי. איך שהקדוש ברוך הוא בתכונות האמיתיות שהוא טבע, התביע בתוכי. זה נקרא לי לחזור לשם, לחזור לעמי, לחזור לאדמתי. כל זה לחזור לשם. הרי אנחנו לא חוזרים לשם, זה דבר שאנחנו לא יכולים לחזור אליו. אבל כשאני חוזר לעם ישראל, אני חוזר לשם. כשאני חוזר לאדמת ישראל, אני חוזר לשם. כשאני חוזר לזהות שלי, אני חוזר לשם. עובדה, חטא המרגלים. חטא המרגלים זה חטא על הארץ, אבל זה חטא נגד השם. כי מי שכופר בארץ ישראל, כופר בשם. מי שכופר בעם ישראל, כופר בשם. מסקנה, תאהב את עם ישראל, אתה תאהב את השם. תאהב את ארץ ישראל, אתה תאהב את השם. תאהב את האומה שלך, אתה תהיה קרוב לשם. זה מה שזה אומר. וגם לתכונות. אז תתגעגע למי שאתה באמת. תתגעגע לעצמך. איפה אני? היקע. כלומר, תסתכל על עצמך במראה ותגיד, כן, כל אחד בשם שלו, יואל, מה נהיית? האם אתה בכיוון הנכון? או שאתה מתחיל להתרחק, אתה נכנס לכל מיני סיפורים, אתה נכנס, איפה? תחזור לפשטות האמיתית שלך. אל תתבלבל, אל תלך לאיבוד. תמיד יש איזה מלחשש כשאדם מתחיל להיות למשל מוכר או ידוע, שהוא יאבד קצת מהתכונות האנושיות שלו, נכון? כלומר, תמיד שמישהו הולך להיות אדם גדול וידוע, מפורסם בעולם, אז אומרים לו, רק תישאר איך שאתה. אל תתקלקל. למה? כי יש נטייה טבעית, שכשאתה מתחיל לקבל שררה וכבוד, ואנשים מתחילים לכבד אותך, יכול להיות שתסתה קצת מהדרך. אז התורה אומרת לך, תישאר בפשטות שלך. תישאר באמת הזאת, הבסיסית. אל תלך לאיבוד, אל תתקלקל, גם במוח שלך אל תתקלקל. כי יש תכונה מאוד שלילית, שכשאדם מתחיל להתגבר ומתחיל ללמוד, הוא מאבד מהטבעיות שהייתה לו בהתחלה, מהרעננות הזאת כשהוא התחיל ללמוד. כשהתחלת ללמוד תורה, היית רענן, היית שמח, הייתה לך איזו שמחה פנימית. איפה היא היום? תשאלו את עצמכם את השאלות האלה. האם לא נהייתם יותר עצובים כאלה, יותר רציניים כאלה? כאילו שהרצינות הולכת בד בבד עם האמת. איפה הפשטות, איפה השמחה שהייתה לך כשהתחלת והרגשת את החידושים בתורה, את הדברים הקטנים האלה שהיו בשבילך דברים גדולים מאוד, היית כל הזמן במין אופוריה כזאת. איפה זה נהנה? למה היום אתה יותר עצוב כזה, בדיכאון כזה? המשכי, תתגעגע לזה. לא בהכרח, הלימוד של רבי נחמן, אני לא חושבת שהוא עושה את זה. אני חייב, המקצוע שלי זה קריקטורה, תמיד. אני חייב להבליט דברים כדי שהאנשים יחזרו לאמצע. אדם שמעצב אופנה, ראיתם פעם תצוגת אופנה? יש דברים שאף פעם לא תלבש, בחיים שלך לא תלבש אותם. לא יודע מה, ששמש על הראש, כל מיני דברים גדולים, ענקים, מה אנשים? הוא הולך לכיוון הקיצוני, אבל יש לו בגדים של יום יום. אבל הוא חייב לזרוק רחוק את החכה. כן, כשאתה זורק חכה, אתה זורק אותה מאוד רחוק, והחוט לאט לאט, הגלים מחזירים לך את החכה. אז אני חייב לזרוק רחוק, כי אני יודע שזה לא יישאר שם. זה חוזר לאמצע. אבל הרעיון הוא, אל תשכח את זה. אפילו אם איבדת 10% מהשמחה שלך, זה כבר יותר מדי. כן, אז תחזרו לשמחה הזאת, תתגעגעו לזה, דווקא בחודש של ההיעדר הזה. כן? אל תעשו עוד פעם חטא העגל. חטא העגל נובע מדיכאון. כשאתה בדיכאון, אתה עושה עגלים. כן, אין לך כיוון. אתה מסתובב סביב עצמך, זה העיגול, כן? אז צריך לתקן את הדבר הזה. צריך לצאת ולתפוס את היושב. זה נניח לכאורה. הקדוש ברוך הוא זאת עכשיו אומר, אני קצת יגול, בוא אתה תתחזק את היושב. זה לא הפוך. נכון. זאת אומרת, אני יוצא מהתמונה, תתחיל לפעול. אני נעלם כדי לאפשר לך מקום, הוויה, התהוות.
ההוויה שלי נעלמה. היי וו היי, דפוך. אז אתה תתהווה עכשיו. אתה תהיה. כלומר, יש לקדוש ברוך הוא צניעות כזאת שהוא שם את עצמו בצד, ונותן לילדים לשחק בכיתה כאילו המורה לא פה. זה כבוד גדול שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. וזה נקרא זמן. כן? זה תמוז, זה ראשי תיבות. זמני תשובה ממשמשים ובאים. כלומר, תמוז זה ראש השנה האמיתי. זאת ההתחלה האמיתית, הגרעין האמיתי של השנה. כתוב בילקוט פנחס, שביקש הקדוש ברוך הוא לעשות בכל אחד מחודשי הקיץ מועד. נכון, תמוז ראש השנה, אב יום הכיפורים, אלול חג הסוכות, ותשרי שמיני עצרת. ככה זה היה אמור להיות. ודרך אגב, ככה היו חוגגים אבותינו את החגים. כלומר, אברהם אבינו, יצחק ויעקב, היו עושים בחודש הזה ראש השנה, תמוז. תמוז זה ראש השנה האמיתי. מראש חודש תמוז עד יום הכיפורים יש 100 יום, זאת אומרת יש קומה שלמה. ולכן, בגלל שהיה חטא העגל בחודש תמוז, ב-17 בתמוז, אז כל החגים נדחו. הכל התחבר לחודש אחד תשרי. כלומר, היחיד שלא שינה את דמותו, איזה חג זה? שמיני עצרת, כי הוא נשאר בתשרי. כל השאר באו והצטופפו שם. תשימו לב שזה לא טבעי, נכון? חודש תשרי, לא טבעי. תמוז זה ראש חודש, ראש השנה, אב זה סוכות, אלול. לא. תמוז זה ראש השנה. תמוז ראש השנה, אחרי ראש השנה זה כיפור, יום הכיפורים. אב, יום הכיפורים. איך זה מה? איך זה מהיום? מה זאת אומרת איך זה מהיום? לא היה מהיום, מראש השנה. מאה, כן. אז איך מתמוז לאב? למה לאב? לא, עכשיו. עכשיו יש מאה ימים. במקור, כן? אז היה כל חודש מהקיץ חג, בפני עצמו. זאת אומרת שהם היו מועדים, כל הזמנים האלה היו מועדים, אנחנו קלקלנו על ידי שעשינו העגל. כלומר, שברנו... הייתה שבירה במוחלט, שבירה באידאה הגדולה. זה נקרא שבירת הלוחות. כן, נשברו הלוחות ב-17 בתמוז, לא לשכוח. זו הסיבה לדיכאון בעצם, אני חושבת. לא, להפך. הדיכאון הביא לזה. כשאתה בדיכאון, אז הכל נשבר. לא בגלל שאתה שובר, אתה בדיכאון. היום אנחנו מסתכלים על זה, זה איזשהו חג שאתה אומר שבתמוז יש לי שימה... בגלל שהיום נשאר לנו רושם, של השליליות הזאת. אבל האמת שזה יום שמחה גדול, היה אמור להיות. חודש תמוז זה חודש של מתן הלוחות. כלומר, אנחנו מקבלים את החומר האלוהי, כן? והלוחות, לוחות אלוהים הם. והמכתב, מכתב אלוהים, חרות על הלוחות. כל זה היה אמור להיות פה בעולם הזה, בלי שום שבירה, בלי שום משבר. אז בוא נחיה את זה עכשיו, בוא נעשה... יפה, זה התיקון. נעשה מציאות חדשה. זה התיקון. עכשיו, מה זה אומר? למה נשבע? למה זה נשבר? אני אומר את זה במילים קצת גסות, בוטות. למה נשבר לנו? כי אנחנו, קשה לנו לחיות את הקרבה האלוהית כשהיא חרותה על החומר שלנו. כל עוד וזה במתן תורה והקדוש ברוך הוא מדבר מלמעלה, מרחוק, אני חוזר הביתה, שמעתי קולות, ראיתי דברים, הכל בסדר, חזרתי לאשתי, לאוהל עם הילדים, עושים על האש. אבל כשהקדוש ברוך הוא יורד ומתחבר חרות על החומר שלי, אני כבר לא יכול לחיות. למה? הוא יורד לי על החיים, הוא נכנס לי לכל דבר, אז אני כל החיים שלי עכשיו חיים להיות, צריכים להיות עכשיו בגובה אלוהי. אני לא יכול לזוז, כל דיבור שלי צריך להיזהר, זה הפך להיות משהו רציני מאוד עכשיו, הקדוש ברוך הוא ירד לפה, פיזית. חרות על הלוחות, לוחות זה חומר, חומר זה אנושי. אז איך אני עושה עם הפרעה כזאת, במרכאות? כלומר, זה כאילו איזה מפקח גדול, בא וכל הזמן יושב בכיתה. המורה חופשי? לא, גם השיעור שלו הופך להיות איזה מין סצנה.
הבעיה היא שחושבים שזה ככה. יפה, זאת ההרגשה. נכון, אבל זה באמת, אפילו בחיים. נכון. אני חוזר מהעבודה, דוגמה. באמת זה באמת כאילו יום מלחמה, לא יודע, אני כל... אתה חוזר מהעבודה, יום עבודה ארוך, אתה חוזר, עכשיו יש לך אפשרות או לשב ללמוד תורה, או סתם לעשות, לבדל את המחשבות קצת. טלוויזיה, לא יודע מה. לא יודע, יש כאילו הרבה יותר קל... נכון. עכשיו, שוב פעם, זה לא אומר שאתה צריך להישאר כל הזמן, יש זמנים שאתה באמת צריך להתנתק. בוודאי. עכשיו, שוב, אתה אומר לגבי העצבני הזה, שוב, אני אמור, בגיבור אמור. חזרת מהעבודה, ואולי אתה עכשיו לא מסוגל. לא מסוגל למה? לא מסוגל לשבת ללמוד תורה נדה. אוקיי. עכשיו, שוב, למה זה צריך להיות? עכשיו, השאלה היא גם מה זה ללמוד תורה. נכון. אם אתה אומר, אני עכשיו... לא יודע מה עושה... אני יושב עכשיו עם הילדים, צמח איתה, רואה סרט איתה. וזה גם טובה. אז השאלה היא גם כנך אתה... איפה אנחנו בראש? בוודאי. עכשיו, מה הבעיה בדבר הזה? זה שהגישה שלנו היא גישה של... וואי וואי וואי, אני לא יכול להיות בשקט, הוא איתי כל הזמן. מי הוא? הוא שבריחו. כבד לי. זאת הגישה האנושית. לכן מה עשתה הנצרות? נמצא את זה. אמרה לו, תישאר למעלה. כן. תן לנו להישאר פה, אתה תהיה למעלה, אנחנו נהיה פה. כשאנחנו רוצים, אנחנו עולים. והיהדות, אין לנו פשוט את האפשרות הזאת במרכאות. כן? בכל דרכיך דעהו. הוא נמצא כאן. אז יש לנו איזה מין אחריות כזאת. ושוב פעם, אחריות לא אומרת רצינות. במובן שאנחנו מבינים היום, כשאתה אומר למישהו תהיה רציני, מה הוא עושה? הוא היה ככה, הוא הופך להיות ככה. למה? תמשיך לחייך, לא אמרתי תפסיק לחייך. תהיה רציני, זאת אומרת להפך, תהיה בשמחה. אפשר להיות רציני ככה. נכון. אם המורה אומרת לך היום תהיה רציני ואתה מסתכל עליה ככה, היא תגיד לך, אתה צוחק עליה? אמרתי לך להיות רציני. למרות ש... יש את העניין של יראה. יראה ו... נכון. חייב לעבור בזה. אוקיי. יראה זה לא אומר חוסר שמחה. לא, ברור שלא. אבל... בסדר? אין מה לעשות. ההפך מיראה זה אהבה. נכון. כלומר, גם ביראה צריך שמחה. כמו שאומרים, התחילו אורחים, אורחים מתחילים. נכון, שילוב. התפעלתי לבית מדרש בשבת, זכיתי ככה תפילה שלמה עם ה... הסתכלתי סביבי ואמרתי, מה, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה? כי אני כל כך התלהבתי שהגעתי עם הבנות, עשי מסע, והם ישבו בשקט, ויכולתי להתפלל בשבת, תפילה שלמה. במניין זה לא קרה לי המון זמן. ערכתי את זה וממש שמחתי והתפללתי ועשיתי ככה לתפוס כל מילה. ואז אחר כך ככה הסתכלתי, אני חושבת שזה היה במוסף או בעלב. פשוט ראיתי כאילו מין כבדות כזאת בפנים. משהו שחלילה לא מקטרגת או משהו, לא קוראת את התחושה שהייתה. ואז אמרתי, כאילו איך אפשר באמת לעשות את זה כל שבת, כל יום, כל זה, וגם לשמור על הגחלת ולהיות שמחים ולהגיד, איזה כיף עכשיו אני יכולת להתפלל במניין ובבית כנסת ביום שבת, ראש חודש. נכון. זה בעצם הכוח להתחדש. כל יום יהיו בעיניך כחדשים. אם זה לא חדש, אז אתה בן אדם, אנחנו עוד פעם, אנחנו לא מלאכים. אבל שמחים, לא ראיתי שם שמחה. אוקיי, אז צריך לעשות עבודה. נכון, יש נפילות, בני אדם הם לא מושלמים, הם משתלמים, וצריך לעשות עבודה. לא השגנו, אז צריך לעבוד. אנחנו לא מושלמים, אבל בכל זאת אנחנו באים לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, גם בזמנים שאנחנו אולי לא בהכי מצב רוח הכי טוב. ואנחנו עושים בכל זאת. גם לזה יש מדרגה. נכון שהאידאה זה להיות תמיד בשמחה כזאת, אתה לא יכול לדרוש באופן... האדם עושה את מה שהוא יכול. אז צריך לעודד אותו ולהזכיר לו את זה. צריך להזכיר לו את זה. עוד תמונה, הסתובבתי בעיר, ואז ראיתי בחור, נראה לי שהוא חדש, עם טלטלים כאלה, נראה לי הוא חדש, יש לו איזושהי כיפה קטנה, אמרתי, בטח הוא ככה בהתחלה. ויש לו חיוך כזה בפרצוף, ככה הוא מסתובב. הסתכלתי, אמרתי, איזה כיף, הכל אצלו ככה, על הפשטות. לזה אני אומר, צריך לחזור. לזה צריך לחזור. נראה עוד 10 שנים, כאילו, איך... בדיוק. וחבל. אותו דבר אומרים לזוג. נראה עוד 10 שנים.
למה אתה לא שמעת על ההתלהבות הזאת שהייתה לך לפני החתונה? אני לא אפילו לא אומר בחתונה, לפני. לפני החתונה זה עוד יותר חזק מהחתונה. בחתונה אתה מצליח להיות רציני. מה זה רציני? מה זה? אשתך היא התחברה אליך בגלל שהיית שמח לפני. ועכשיו אתה אנטי מה שהיית לפני. אישה, תדעו לכם, אם היא לא רואה גבר שמח, היא משתגעת. היא חייבת לראות גבר שמצחיק אותה. היא אוהבת שמחה. אם אתה בא עם תשעה באב כל היום, אתה מייבש אותה. היא כמו עלי יבש. היא מתייבשת. וזה בניין שצריך לחזור ולזכור, וכל הזמן לנסות לעשות עבודה על זה. וגם ביהדות, אותו דבר. כן, הרצינות הורגת. כי אנחנו מתרגמים רצינות לאיזה מין מדרגה שהיא לא אמיתית. תראה, רצינות זה רצון, זה יופי. נכון, זה התשוקה. כן. בתקוע בשבת, אז הייתי בתפילה עייף, הגעתי לתפילה עייף. ואב של רגע שבריא, אז הוא כל הזמן, בתוך התפילה, הוא מושך אנשים, מתחיל לעשות ריקודים, ומתופס ילדים ככה, מתחיל לשקשק כל כך. כל הזמן הוא... נכון, זה חשוב מאוד, חשוב מאוד, הוא לא נרדם בתפילה. לוקח אנשים ומתחיל להצחיק אותם, עושה איתם צחוקים. נכון, נכון. זה בגלל שהוא אדם שמח. כן. אדם בטבעו שמח, אדם חי את מה שהוא אומר, את מה שהוא עושה. רואים את זה עליו. נכון. לא עושה חשבון לאף אחד. כן. הוא חי את הדברים האלה. זה מהיר. נכון, נכון. למרות שהוא יכול להיראות כמשוגע בין האנשים. אבל זה לא נכון. שיחשבו שאתה משוגע, זה לא נכון. אתה פה מעודד, אתה מעורר אנשים, כל הזמן יש לך זוהר ביד, אתה כל הזמן זוהר. כן. וזהו בחינת דבר ציווה ללב דור, כמבואר לאל באריכות, מה שהעין לשעון. 36. תגידו לי ב-10, תגידו לי, טוב? במתי? 10:06. שזה בחינת מה שהשם יתברך רצה ליתן את התורה לאלף דור. ממש דיברנו על זה בשבת, נכון? שהתורה הייתה אמורה להינתן לדור האלף, לדור מספר אלף, והתורה ניתנה לדור 26. וראה שאין העולם מתקיים ועומד, נתנה ל-26 דורות, שמבואר לאל שכל זה הוא בחינה הנה, שעל ידי קבלת התורה יש לנו כוח להתקרב לצדיק האמת שבכל דור. כלומר, אם הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה בדור הזה של 26, לא היינו יכולים לשרוד. אז הוא הקדים בהרבה. אבל מה זה אומר? זה אומר שאנחנו לא יכולים להתנתק מהתורה. עכשיו, איך אני מתנתק מהתורה? מה זה להתנתק מהתורה לפי מה שהוא אומר פה? להתנתק מהצדיק. זה אותו דבר. אדם שמתנתק מהצדיק, מתנתק מהתורה. עוסק במשנתו. נכון. מה, איזה משפט אמרת? דבר איתך. נדבר רק אליו. מה שאתה חושב שבאת, לא, נראה לנו את זה, מה זה משנה? כן. אומר, איך זה הולך? מה זאת אומרת, איך זה הולך? המשנה הזאת, כל המהלך בדרך. כמו הדרך, כן. ושונה משנתו, ופוסק, ואומר, מה נאה אילן זה? הרי זה מתחייב בנפשי. מה נאה אילן זה? מה נאה ניר זה? שניהם. כן, הרי זה מתחייב בנפשי. אילן וניר? כן. כלומר, מה זה אומר? זה אומר בעצם שאם אתה לא מתחבר לצדיק שהוא בעצם הצינור, אתה לא יכול להתחבר באמת לתורה. שוב פעם, אני חוזר, תורה זה לא ספר. זאת הבעיה של האנשים. כל הזמן שאתה אומר להם תורה, הם חושבים שזה ספרים. תמיד בראש זה נכנס ככה. תורה שווה ספר. זה אומר שהאור לא מגיע אלינו ככה, רק דרך הצדיק. כן. כלומר, אם אתה מחובר לצדיק, אתה תהיה מחובר לאור. אין לך דרך אחרת. אין לו. אלא אם כן אתה בעצמך הצדיק. ואתה בעצמך הצדיק? לא, תראה, יש מנגנונים, אי אפשר לבוא אחרי זה. לא יכול להיות, הקדוש ברוך הוא לא טעה. ועובדה שלא כולם מקיימים את כל המצוות, ועובדה שלא כולם יכולים להגיע לרמה של מה שאנחנו היום מציינים את הצדיק, איזה קדוש נוצרי. זה לא ככה. לכן,
אכן, כולם יכולים להתחבר לצדיקים, אין מצב. אכן, אם כולם יכולים להתחבר לצדיקים. ועמך כולם צדיקים. ועמך כולם צדיקים. עכשיו, השאלה היא... עכשיו, הבניין, מה זה להתחבר לצדיק? זה לא שיהיה לך צדיק בקרבת יד. או שיש לך בפלאפון שלך את המספר של הצדיק. זה לא זה. זה התדר. זה, למשל, אם אתם לומדים את רבי נתן, שזה לימוד של רבי נחמן, אתה מקושר לסגנון. אם אתה מתחבר לסגנון של הרב קוק, אתה מקושר לצדיק דרך הלימוד של הצדיק, דרך מה שהוא השאיר. כלומר, יש לך אידאה, יש לך רעיון בחיים, ואתה הולך לפי התלם הזה. זה נקרא להיות מחובר לצדיק. כלומר, יש לך כיוון ברור בחיים שלך, ואתה עומד עליו. אתמול הייתי נגד 200 נשים שם. אני אומר נגד כי הם לאו דווקא מהסגנון שאני מייצג. אבל הן באות ושואלות שאלות והכל ומנסות לראות ו... כן. וזה, אני חייב להיות אמיתי בתדר שלי. אני לא יכול ללכת כל רגע שמישהי שואלת אותי ואני אומר, כן, בסדר, אז לפי זה... אני חייב ללכת עם כיוון, עם קו, ישר. מי שזה לא מתאים לו, בסדר. אבל אני, באמת הזאת, בתורה הזאת, בכיוון הזה, חייב לומר את כל הגישה הזאת. זה אומר שאני בעצם בוודאות, זה אמונה, אמונה בצדקת דרכי, ולא תאמין בחייך, זה הכללה הכי גדולה שיכולה להיות חס ושלום. אדם שלא מאמין בחייו, כלומר לא חי את חייו, לא מאמין שהוא חי, לא מאמין. זאת בעיה. אז באה אליי אישה בסוף, כנראה קצת בלבלתי אותה, בסוף השיעור, ואומרת לי, שהיא הייתה, לא חשוב, באיזה חסידות, במשך הרבה שנים, ועכשיו, עקב השיעורים, אחרי השיעורים, היא אומרת, אני מרגישה שאני צריכה לשנות את עצמי, זה לא, כבר לא מתאים לי. אני מרגישה שאני קרובה יותר לסגנון של הרב קוק, מה אני עושה? וזה דילמה, וכל הילדים שלה נשארו בחסידות, וכל המשפחה. אז אמרתי לה, תשמעי, את צריכה ללכת לפי האמת, שאת מרגישה, אם את מרגישה שזאת הדרך שאת צריכה, אז אין שום בעיה לשנות. כן? זה לא אומר שאת אנטי-תורה. פשוט הנשמה שלך קרובה יותר לסגנון הזה. ושם את פורחת, את שמחה יותר. ואני רואה בך את השמחה יותר ממה שהיית לפני. את לא היית שמחה כמו שאת שמחה עכשיו. אז הרווחת משהו. כן? יש לנו מנגנונים של בדיקה. תבדוק את עצמך. האם אתה יותר שמח? האם אתה חי יותר ב, כן, ברוחב ממה שהיית חי לפני 5-10 שנים? תראה את זה. זה מדד אמיתי. זה לא דברים שאתה ממציא לעצמך. אם אתה רואה שהשתנית, שאתה יותר קרוב, שאתה יותר בריא, נפשית, גופנית, המשפחה שלך יותר בריאה, משהו יסתדר, תבין שזאת דרך יותר טובה. אז תמשיך בה. כן? סוס שהוא טוב, לא זורקים אותו. אז זה מנגנון אמיתי, שעל ידי זה עיקר ברור האמונה בכל דור. אז אתה צריך לברר אמונה. כן? מה זה לברר אמונה? זאת עבודה. איך מבררים אמונה? אני צריך להיות אקטיבי, כלומר פועל לברר את האמונה שעוברת דרכי בצורה אינטואיטיבית. כלומר, אני לא יכול רק להישאר על השמיכה, אני סומך על. אני חייב לברר. ולברר, זאת אומרת, יותר לראות איך אני יותר שותף לדבר הזה. שזה עובר דרכי עוד יותר, בוודאות. כלומר, אני מתרגם, וזה לסיכום, אמונה, ודאות. כן. אבל אני מסתם, בכיוון הזה, מי שאמר לי, לא יודע, נזרק לאיפה שהיית, הוא משלם מקום, משלם מזל. לפעמים אתה צריך קצת לעשות איזה שינוי, כאילו, כדי להזלות דרכך לשנות. נכון. באותו כיוון, לברר, כאילו... נכון. אני למשל הולך לגלריה, אומרים לי, תקוע, אין מחירות. מה אני אומר להם? תזיזו את כל הציורים. כן, אמרתי. תשים את הציור הזה פה, את הציור הזה שם, את הציור הזה, שאתם אומרים, מה אמרתם? אנחנו סידרתי את זה. אתה רוצה להזרים אנרגיות? זה כאילו שאתה משנה עם שחקנים.
במקום של המשחק, כל המשחק משתנה. תהיה בשחמט, אם אתה מעביר את זה לפה, את זה לשם, כל המשחק השתנה, נכון? זה בדיוק הרי. אתמול דיבר, כשדיברנו עם החברים, אז דיברו על כל מיני שיטה כזאת ושיטה כזאת, אמרתי, אני אסביר לכם שהרוב בזה, זה השם פועל. הרוב נכון. זה פשוט בגלל שהזיזו. נכון. זה בא אחד מאמן, אחד שיטה כזאת, כל מיני קשקושים אולי. כן. כן, אבל בסופו של דבר, בגלל שהזיזו, זה מה שאני מקום שאני מצל. כן. זה התנועה, התנועה האנושית. היא גורמת לזרימה. בארבעה ימים בידי אנחנו תקחת את החיים. הוא אומר את זה, משנה מקום, משנה את הנזילות. נכון. הנה, כשאני מתאמן כדי להישאר באמונה, מה אני עושה? אני זז, נכון? מה זה אימון? אני מזיז את כל האיברים שלי, נכון? אני מפעיל אותם. מה קורה? הזרימה של הדם שלי יותר חזקה. ואני בסוף האימון יוצא יותר בריא. אני כאילו עבררתי את המוח שלי. אתם עשיתם פעם אימונים בצורה תדירה, אחרי האימון יש לך מין חמצן, אתה רואה הכל באור כזה ברור, העיניים שלך פקוחות. הגעת לשם עייף, יצאת משם אחרי האימון, פרדוקסל, יותר טוב, יותר בריא, פחות עייף. כלומר, האימון מחיה אותך. זה פה מה שדיברנו גם לפני כן, על להתחדש. הרמב״ם, כל מיני עצות כאלה, חיים בריאים. אתה עושה ככה וזה, מקלחת חמה, אבל גוף קרים והראש חמים ואלף עצות. אבל לא ספור מה, אבל מה, אתה עושה ספורט? אז כל מה שאמרתי לא רלוונטי. זה חייב מאוד, התזוזה הזאת. עכשיו, באנלוגיה, כל הדברים לפני כן, אולי זה כאילו הספר, הלימוד, האספסטיות הזאת. כן. והוא זה החיים, כאילו. מה אחות, בדיוק, תחיל. תזרים דם לכל הדברים. דיברת פה על בירור אמונה, הסברת מה זה, ואז אמרת אמונה ודאות. נכון. איך אני קשבת את זה לזה שאתה אקטיבי בוודאות? אתה חי את חייך. אתה ודאי במעשיך. כל מה שאתה עושה, אתה חי אותו. אתה לא אומר מילים באוויר. כן? אתה לא בא לשיעור ואומר, וזה אשר קראת, אבל... אני רוצה לחיות את זה. כל מילה פה, אני רוצה לחיות את מה שנאמר. המילה שחזרת עליה הכי הרבה החודש, זה ודאות. נכון. כי אדם שלא ודאי, כן, הוא לא יכול לעשות שום דבר. יש כוונה בספרים הקדושים של שלוש אותיות. ו' ד' של ארבע אותיות. ו' ד' א' י'. והכוונה הזאת היא מסוגלת להרים דברים. היא מסוגלת להרים דברים בלי שום, להשאיר שום דבר בצד. היא מעלה את הכל בלי שום כוח זר שיכול לפגוע בתהליך של העלייה. כלומר, להעלות ניצוצות בשלמות זה שם חבל על הזמן. ולכן זה נקרא ודאי. זה להיות ודאי, זה הבריאות הכי גדולה שיכולה להיות. להאמין בחייך ותאמין בחייך. להיות ודאי במה שאני עושה. גם אם מה שאתה עושה זה לא מתאים למי שאתה הולך לומר לו את זה, כשאתה ודאי, אתה משכנע אותו. מה זה מוכר טוב? מה, אתה צריך את מה שאתה הולך לקנות? 99% אתה לא צריך. אבל הוא בא ושכנע אותך שאתה צריך. למה הוא כל כך ודאי במה שהוא אומר, שאתה משתכנע, אתה אומר, תשמע, זה הוא צודק. כלומר, אם אני משדר את מה שיש לי לשדר בוודאות, זה עובד. אם אני משדר את מה שיש לי לשדר בספק, ודאי, ספק, זה לא עובד. עם הילדים אותו דבר. תגיד לילד, לך לישון בחוסר ודאות, הוא לא יזוז. אבל אם אתה מאמין, אתה אומר לו, עכשיו אתה הולך לישון, אתה ודאי, יקום, כמו ילד טוב. אבל אתה אומר, לך לישון. אתה אומר, מה זה לך לישון? כאילו אמרת לו, תישאר פה. רק המילים שונות. הוא מבין שאתה לא אמיתי במה שאתה אומר. אותו דבר בכל מה שאתה עושה. כשאתה רוצה להעביר מסר, עם המסר שלך, עוד פעם, זה לא אומר שאני צריך להיות עוד פעם בפרצוף של תשבעה, אבל אם אני ודאי במה שאני אומר, זה יעבוד. דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. זה נקרא, זה הוודאות. כן, למה דווקא הלב ולא מהשכל ולא מהפה? כי זה החיים, זה האמונה. אם זה יוצא מהחיים שלך, זה יעבוד.
זה ייכנס לחיים של השני. זו, אין זיופים. נכון. אם זה יוצא מהפה סתם, ואתה נותן שיעור, יש הרבה שיעורים שיוצאים מהפה. אבל הם לא נכנסים. כי הם יצאו רק מהפה. להפך, אתה גם תהיה עצוב מהשיעור הזה. אתה לא תצא עם שמחה, כאילו התאמנת. כאילו יש זרימה רעננות כזאת. אתה צריך לצאת, אני ככה חושב, כן? אני מאמין בזה, שאתה, אדם צריך לצאת משיעור באופטימיות שיכול לעקור הרים. זה שיעור אופטימלי. כשאתה יוצא מהשיעור, אתה אומר, וואלה, כל היום לפני, עכשיו אני יכול לעשות הכל. קדוש ברוך הוא, יש לי כוח לעקור הרים ולשנות את כל המציאות לטובה. יום טוב. מי בא לעקור הרים?